נמצא פה בחור בשם דודו? דודו, בוא אליי, בוא. אני עוד עשו כפיים לדודו, נגיע לו כפיים. איפה דודו, איפה הוא? עשו כפיים לדודו, מגיע לו כפיים. דודו, אתה יודע, פעם היה לי ברדיו תוכנית דייטים. והייתי מחפש לכל אחד את הדייט שלו ואת השידוך שלו. אתה בזוגיות? ברור. כמה זמן? שנתיים. שנתיים? שנתיים זה הרבה זמן. ואיך קוראים לחברה? אורטל. אורטל, בואי לכאן. היא איתך היום, נכון? תביאו לי את אורטל רגע. תיתנו כפיים לאורטל, מגיע לה. תעשו כפיים לאורטל, מגיע לה, תתנו לה כפיים. מה המצב, הכל בסדר? קצת? את יודעת למה את פה? אז תקשיבי, עשיתי את זה עשרות פעמים, הפעם זו מרגשת ביותר. תנו לי בבקשה איזה אקורד. תשארו פה לידי, אתם הולכים לשאול פה. מחשבות רבות מתרוצצות עכשיו, האם אתה אחת שתהיה איתי לעד? את ואני זה כמו ברק ורק, מגיע להם כפיים מתרגשים, אין לו שום דבר לא יפוי לעולם, כי בלעדייך אורטל דודו כבר לא יכול, הוא מתרגש כל כך ממך, הוא לא יודע איך לישון תקווה ברך. עתיד נסי לי אהובה, עתיד לי אישה, ותתני לי תוציא לך את הבת, חית את הבת, בוא נראה אם היא מדהימה. שימי אותה רגע. איך היא רועדת. אורטלה, תנסי לו. אני רוצה להגיד רק, קודם כל כן, וזה ישמע קצת קלישה, אבל יש את הבך שמולד, תודה. מגיע להם את הבת. תנסי לי אהובה, תני לי לנשום, ותתני לי את ידך, ואשאר לצידך. לתת לכם את הטלפון להופעות החתונות? קח ממנו את הטלפון להופעה. אומן היה המפיק של האירועים שלנו, את כל אומן הוא הפיק לנו. זה מספר אחת. עשו להם הרבה כפיים לדודו ואורטל.